למה נשים מרצות גברים בפן המיני, בסקס? זאת אומרת, הגבר דורש לעתים באובססיביות, בכפייתיות, יש לו צורך מיני, והאישה אומרת, טוב, נו, צריך לתת. אני צריכה לתת לילד את הסוכריה שלו כדי שהוא ישתוק ולא יציק לי ולא יישב לי פה. פעד שהרבה נשים אומרות לי, שאלה היא למה? למה אנחנו מגיעות למצב של ריצוי? למה אנחנו מבטרות על חתיכה מעצמנו? למה אנחנו לא יודעות להסביר מה עובר עלינו כשקורה דבר כזה ביום יום שלה? למה יש השתקפות בזוגיות שבעצם אומרת, צד אחד צריך משהו באובססיביות, וצד שני בכלל לא רוצה? זה נקרא הרס עצמי. זה למה אנחנו צריכים את האנרגיה הזאת של הסקס כל יום, שזה תכלס כמו כדור הרגעה, כל המערכת המנטלית, גם אצל גבר וגם אצל אישה, אבל בגלל שנשים מודעות יותר לרגשות שלהם ומוכנות להרגיש, וגבר לרוב מדחיק רגש להיות רגיש, זה שווה להיות חלש, אז גבר מנסה לקבל מילוי רגשי ואישור כל הזמן מהאישה שלו שהכל בסדר, שיש שליטה על המציאות, ולכן הוא דורש לעצמו כל הזמן סקס, שאין עם זה שום דבר רע, בשביל זה זה קיים. אנחנו יצורים מיניים, וזה מצוין, וזה מדהים. אין לנו שום הסתייגות מהעניין הזה. העניין הוא שאם זה בא בצורה כפייתית, כמו סוכריה על מקל, ואם זה לא מגיע, אז אני לא מצליח לדחות את הסיפוקים שלי, זאת אומרת שהחיה שבי, שכל הזמן רוצה להרגיש במקום הנוח והידוע, לא מצליחה להשתלט על עצמה. כל הזמן זקוקה לגירוי, כמו ילד קטן, שצריך שאמא שלו תניק אותו, תעטוף אותו, ותגיד לו שהכל יהיה בסדר מחר בבוקר. יש הרבה דרכים לפענח את זה. בגדול, זה בדרך כלל מתחיל מטראומות ילדות, יכול להיות שהרגשתם ננטשים באיזשהו מצב, או שלא קיבלו אתכם כמו שאתם, ואז עשיתם אדפטציה, יצרתם צל באישיות שלכם, שגרם לכם להתנהג בצורה מסוימת של קבלה או ריצוי מהסביבה, מבן או בת הזוג, כדי לקבל מילוי מסוים.